לכם כאן אור עם עוד שידור של היום אני אלמד אתכם איך מעבירים שירים לאייפוד ולאייפון, לא משנה איזה גרסה, לא משנה איזה אייפון. אוקיי, קודם כל אתם צריכים את התוכנה Coffee Trans Control Center. אתם נכנסים לתוכנה, יש לכם 7 אופציות, אתם לוחצים על האפשרות הראשונה, Coffee Trans Message Free, Message your iPhone and iPhone without iTunes, נכנסים לזה. אוקיי, דקה, הנה, זה אומר לך לחבר את האייפוד למחשב. אוקיי, זה מתחבר, דקה, האייפון שלי. אוקיי, זה מתחבר, הנה, יש לי כאן את כל רשימת שירים שלי. למשל, אם אתה רוצה עכשיו איזה מוזיקה יפה, למשל, בוא נגיד, זאת המנגינה בליבי, למשל עושים העתקה עכשיו, וזה כבר נהיה כבר, אז כבר יש לי את השיר הזה על האייפון, אז אני אעדכן, בגלל שיש לי, אז אני לא יכול להשאיר אותו עוד פעם. אבל אם אתם רוצים להעביר שירים, אז אתם מביאים את השיר ולוחצים על הכפתור עדכון למעלה פה, ואחר כך זהו, יש לכם שירים באייפוד. וגם אתה יכול גם להעביר תמונות בתוכנה הזאת, תמונות ודברים כאלה. אז תודה, ביי.